שלום לכולם, אז הנה אנחנו כאן שוב איתכם, הפעם מבית חולים רמב"ם בחיפה. אנחנו עומדים להתחיל בסדנה של 22 כלים לטיפול בסטרס לאחים ואחיות בכל רחבי הארץ. אז כאמור, אנחנו יודעים היום שסטרס היא אחת התחלואות הנפוצות ביותר בעולם. היא המקור להרבה מחלות אחרות שמתפרצות בעקבות הסטרס. אנחנו לא נינוחים, מאבדים את הקשב והריכוז, את המיקוד, שלוות הנפש והרבה מאוד דברים אחרים, מערכות נפגעות בגוף, מערכת העיכול, מערכת החיסון, מערכת העצבים, והנה אנחנו כאן עם 22 כלים לטפל בסטרס. אז בואו נתחיל עם הכלי הראשון, נקרא לחבוק את השמיים, כיפה עמוקה בעלייה, הרפיה בירידה, כיפה עמוקה בעלייה, והרפיה. לשחרר. אנחנו יודעים היום שהשחרור הוא ריפוי, רפוי וריפוי. אז זה הכלי מספר אחת, נחזור אליו כשיגיעו כולם, אנחנו כאן בהקדמה. תודה. יהיו איתנו 22 כלים לטיפול בסטרס. תודה רבה. שלום לכולם, אתם מוזמנים לעמוד על הרגליים עם מרווחים בין אחת לשנייה, ככה אחת קדימה, אחת אחורה, שיהיה לכם ספייס, תרגישו את המרחב סביב הגוף, כי האנרגיה היא זורמת גם בתוכנו, אבל גם סביבנו. אנחנו יודעים, יש כאן אוויר, יש כאן חמצן, אנחנו צריכים להשתמש בו, ולכן בואו ניגע באוויר, בתוכו יש גם חמצן. אז הקדמה קצרה, אנחנו כאן בבית החולים רמב"ם עם קבוצה נפלאה של אחים ואחיות מכל רחבי הארץ, ואנחנו עומדים לקבל 22 כלים לתקן את מערכת הסטרס, לחבות את מערכת הסטרס ולהדליק את מערכת העושר. אני גד לוי גולן, ויחד נחבוק את השמיים. הרפיה, כיפה עמוקה, הרפיה. מותר לצחוק, מותר לנשום, אסור לדבר, אוקיי? בקשתי האחת אליכם, זה בסדר אם אחדים מכם אליכם התפרצויות צחוק, בכי, שמחה, אבל לא לדבר, בסדר? תודה רבה. לטובת כולם. אני מפנה את הפחמן וחמצנים מהריאות. אתם יודעים, שאפנו עמוק, באוויר יש גם חמצן, הגוף הפך אותו לפחמן וחמצני, לפנות אותו עם פה פתוח, לא עם פה סגור. מהנשימה עובד כמו ערובה. אנחנו יודעים מניקוי המשקפיים שהחמצן והפחמן שיוצאים, יוצאים עם העדים. אז לסלק את זה דרך העדים, כמו שמנקים את המשקפיים. כלי מספר אחת, שחרור. שחרור כדי להיות רפוי. שימו לב כמה קרובה המילה רפוי וריפוי. רפוי וריפוי. אתם יודעים איך זה כשאנחנו בכאב, כשאדם בכאב, אז הוא מתכבד. האזור שכואב בדרך כלל מתכבד, והכיבוד לא מאפשר ריפוי. ברגע שהמקום משוחרר, אנחנו לוקחים כדורים נגד כאבים, או משקרים, או לפעמים זה המאלחש הטבעי, שמישהו נפל וכואב לו, הוא עושה אנחנו יודעים שהאה הזה, אה של כאב, אנחת כאב, היא הלחוש. מה היא משחררת? משחררת החברים הטובים שלנו, את הדופמין, סרוטונין, אוקסיטוצין, שמאלחשים את הכאב. המורפיום הטבעי שלנו, נכון? אנחנו מכירים אותו מעוד כל מיני מצבים, מצבים של עונג, יש אנחת רווחה, בואו נאתגר אותה. אנחת רווחה, גם היא משחררת את הורמוני העושר. קוראים להם הורמוני העושר, אנחנו יודעים שהם מוליכים עצביים, נכון? הם נורוטרנסמיטרס, הם החיבורים. ומה נוצר כשאנחנו משחררים אותם? אתם יודעים מה?
ההבדל הגדול, אני אגיד את זה בקצרה ככה, ההבדל הגדול בין הספר שפרסמתי לפני 10 שנים לספר של היום, הוא כמעט אחד לאחד למעט מה שקורה במוח. אנחנו יודעים הרבה יותר על מה שקורה במוח היום מלפני 10 שנים. בזמן שאנחנו נושפים, אנחנו משחררים את אותם חומרים, את אותם נורוטרנסמיטרס, מוליכים עצביים, ומה קורה? נוצרים סינפסות. אותם סינפסות הם הקשרים. בואו נראה דוגמה. אנחנו יודעים שהאונה הזאת אחראית על כל הפלג הזה, והאונה הזאת על הפלג הזה. בואו נעשה תנועות לא מקבילות איתה. אחת עולה, אחת יורדת. ברגע שאנחנו נושבים עמוק, ועושים את התנועה, מפעילים את שתי האונות ויוצרים ביניהם איזשהו סוג של סינכרוניזציה, חוסיון. החבר שלי מסקנקן מדבר, ואנחנו שאנחנו לא נדבר. כעת נוצרו חיבורים בין המילות שמחלילות בתנועה מסוימת את שני צידי המוח, וגלים עוברים בסינפסות האלה, גלים זורמים. אז נכון, אנחנו לא יכולים לחוש כרגע מה קורה בתוך הסינפסות, אבל הנה, אנחנו חשים את זה, איך אומרים הסינים, מהחוץ אל הפנים. אז רגע, בואו נגמור עם עניין השחרור, אמרנו שחרור, אנחנו מתחילים בשחרור, שזה ידיים לצדדים, ובבוקר אני גם אומר, בוקר טוב ריאה, בוקר טוב כליה. סליחה על הכליה, תשתמש בצ'ה שלך. ברגע שתשתמש בצ'ה, אתה תחזיר לעצמך את שלוות הנפש, את הביטחון העצמי, את הדימוי העצמי, את השוויון המחשבתי. אוקיי? אז צ'ה יש לו משמעויות, הוא נוגע, כמו שעושה התרגול הזה שלנו, הנה אנחנו עם צורה של לב גדול ויפה, הוא יתחיל מהמרכז, לצייר לב ענק, ונזרום אל רצפת האגן, כלי מספר 2. הראשון היה לחבוק את השמיים, והנה אנחנו עם לב גדול ויפה, שאיפה בעלייה, שאיפה בירידה. אם תוסיפו צ'ה בירידה, נתחבר למה שאמר אותו אב מהאגדה האינדיאנית, נתחבר לכוחות שלנו, נתחבר לתכון העצמי שלנו, להתחבר ליציבות הנפשית שלנו. עוד שמי גדול לקטן, הסינים אומרים from first the outside then the inside, from big to small. בואו נצמצם את הלב הזה ונראה מה יקרה כשהוא קטן, והוא מול הלב שלנו פחות או יותר, יורד לרצפת האגן ועולה לעבר הכתפיים. לב יפה, שאיפה. הצ'ה הופך לאנחת רווחה. כאילו היה לנו כאב, אנחנו מהלחישים אותו עם. אם טעמנו משהו מאוד טעים, אומרים אחרי זה, כן, אבל לא נפש בטוח. זה טוב, אוקיי? כלי מספר 3, לדחוף את פני הקוף. אנחנו יודעים שהרבה מאוד מהסטרס מצטבר בכתפיים, בשכמות, נכון? נתנו לנו הסיני קוף, שרוצה לקפוץ ולנשוך את האף, ואנחנו אומרים לו לא תודה, על ידי מה? על ידי ששואפים עמוק, ואת היד האחורי מביאים אל הכתף, גולשים ואומרים לקוף, לא תודה, אל תקפוץ לי אל האף. שאיפה עמוקה, כתף, קלישה. עכשיו, ושעושים את זה ברצף, שאיפה, שער. שאיפה עמוקה, ושאיפה ארוכה, שער. פה יש לנו שער, לא שער. לא צ'ה, שע. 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 אלא כתב, גלישה. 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 שימו לב מה עושים כאן. מרחיבים את כלוב הצלעות, השרירים הבין-צליים בצד הזה, מאפשרים נפח ריאות גדול יותר, ו...
ואיתו אנחנו נושבים. ממלא את הריאות כאן, הריאה אנחנו לא רוצים להיות, כן, מצוין, תודה לקור. אנחנו לא רוצים להיות shallow breathers, מה שנקרא נושמים שטחיים. הסטרס עושה אותנו נושמים שטחיים, אנחנו נושמים קצר, זה מאוד לא טוב לכל המערכות, חמצן לא מגיע לתאים המרוחקים, ואנחנו רוצים הרבה חמצן בדם, נכון? לכל התאים, חידוש תאי וייצור חדש של תאי דם, כדוריות אדומות שקורה בתוך המח עצם, זה אומר שאנחנו צריכים להזרים לשם חמצן. ולכן, צ'ה, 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 מסלקים את הפחמן בחמצני, מצ'ה, צ'ה, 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 צ'ה. רגע אחד, כאן נוסף מימד מאוד חשוב של קשב וריכוז. אתם יודעים, ADHD היום הפך להיות משהו נודע. הייתי ילד עם ADHD, אבל לא ידעו מה זה בשנות ה-70. כעת אני מביא דרך האצבע האמצעית למטרה, לצוף העניין אני בוחר את עצמי כאן במראה, ואני משאיר את העיניים על המטרה, ומביא את האצבע האמצעית למטרה. מה הסתקתי בכך? מה הסתקתם? הסתקתם מיקוד וקשר בין עין ליד. אנחנו יודעים שזהו קשר בין עצב לשריר. קשר בין עצב לשריר זה אומר שסילקתם את ה-ADHD. יש לכם מיקוד, יש לכם קשת, ויש לכם ריכוז. אז פשוט לשחרר את האגן. צ'ה, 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 צ'ה. כעת חוזרים לכלי מספר אחת לחפוק את השמיים. צ'ה. אנחנו עושים חימום מפרקים, זהו המפרק הגדול בגוף, ההיפ ג'וינטס, מפרקי הירך, והמרכזי מלמעלה למטה. אנחנו יודעים שלכל עצם בטבע יש רק נקודה אחת שבה יש שיווי משקל, זאת נקודת שיווי המשקל שלנו. אני חוזר על זה. גם את העת הזה, שהוא לא סימטרי, כנס טופצ'י, כנס, יש לו רק נקודה אחת, שבה נוכל למצוא את הבלנס. בגוף שלנו הנקודה הזאת נמצאת קרוב מאוד למותניים. ולכן אנחנו רוצים מפרקי יריב פישים עם טווח תנועה גבוה. אז תגדילו את טווח התנועה על ידי עצם הזנב, שמה היא עושה? אני קורא לה עצם הזנב בוחשת, כי אם זאת עצם הזנב שלי, היא בוחשת בכל הרקמות הרכות שמקיפות אותה, ואנחנו יודעים מה יש שם. עכשיו פופית השתן, עברי הרבייה, כל השרירים הצעירים בגב תחתון, אלה שמקיפים את L4, L5, שלא נדע פריצות דיסק באזור הזה, אז זה גם עושה מסאז' לה, עם אלה החוליות שלנו של L4, L5, שבושות עכשיו כזה דבר, כלומר, הן נהנות מהתנועה, אנחנו מרכסים גב תחתון, במקום להקשיח אותו, גם לצד שני סוגים גדולים, ואז באה גרסה 2. גרסה 2 היא לנעול את הקודקוד בנקודה, מקו שבא מאינסוף למעלה, חוצה אותנו לאינסוף למטה, ולהניע רק את עצם הזנב. קודקוד לא סס, כאילו אנחנו מפעילים את השרירים הזעירים ברצפת האגן. רצפת האגן מאוד חשובה לנו. גם לצד שני, 5 סיבובים, רק כדי שהתודעה תהיה בקשר עם המקום הזה, זה מקום מאוד חשוב. אוקיי, וכעת טיפול ישיר בסטרס, כשאנחנו נופלים פה, סך תפקי אדמה, אנחנו מקופפים ברכיים. לקופת ברכיים, כשאתם בהיריון, נכון? בבקשה, לא. לא, מה לא? לא רוצה את התנועה הזאת, אז לא להרים ולטבול גדול, אבל כן את הכתפיים עכשיו. כתפיים, כן. אנחנו לא רוצים לצפור תנועה יותר מדי אגרסיבית כאן. אבל מי שלא בהיריון, מוזמן לתנועה אגרסיבית הזאת. ההפך, אני רוצה להרגיש כמו שכוח המשיכה לוקח את הקוף, אנחנו רוצים להרגיש את כוח המשיכה, הגרביטציה עובדת בתוכנו. אז בבקשה לעלות את כסות האצבעות וליפול פה בנצ'י ג'אמפינג, ככה 15 סנטים עם ברכיים צפופות. מרגישו איזה שחרור יש כאן. פעם, פעם. שם קראו לי במשרד הביטחון באוסטרליה לאמן במשרד הביטחון, עובדי משרד הביטחון. מותן לנו תרגיל של 3 שניות, איך אפשר לסלק סטרס? זה התרגיל, חברים.
זה לעלות גבוה, ולפור, לצ'ה, צ'ה. אני מרגיש איזה שרור אנחנו מטפלים אחרי זה. זה התקרקעות מיידי, זה אחיזה קרקע. זה ההפך מלהחליק על בננה ולפול, ולהיות יציבי. עוד שניים, שלושה, בבקשה. צ'ה, צ'ה, צ'ה. כלי מספר ארבע, תשמעו קצת יותר רחב על הקשת היפה הזאת. תחזיקו כדור בין הידיים. לכדור הזה יש קוטב צפוני ודרומי. תיקח את הקוטב הצפוני לאחרי האוזן, נשאיר אותו כאפרקסת. מה יקרה? כל השרירים הבין-צירים בצד הזה עכשיו נפתחים. ברגע שנחליף, מה יקרה? כל השרירים הבין-צירים נסגרו, ואלה נפתחו, תרגישו את זה. הם עדיין נפתחים גם כשאנחנו לא בתנועה, ואז מתחילים לסובב מעגל ענקי. האריה משחק עם הכדור, ומה שזה עושה לכלוב הצלעות, זה מזרים חמצן בדם לכל השרירים הבין-צלעיים, בגב ובבטן, בחזה ובגב. הייתי באותו קצב. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. עכשיו, לא להפסיק, אמרתי לכם שהמזמין אתכם להרגיש את זרימת האנרגיה, בואו נראה איפה היא זורמת פה, היא מצמצם לרוחב הכתפיים, חוזר אל האריה, עוצר את המותניים מלנוע, ותראו מה קורה עכשיו, כל האנרגיה הולכת לשרירים הבין-צלעיים. תחושו מה קורה בגב, בצלעות בגב. מתי פעם אחרונה דיברתי עם הצלעות בגב? אז הנה, זה הזמן, כל יום, אה? ותראו לב מה קורה לכתף ולשכמות, ועכשיו מזרימים אנרגיה, ומשחררים ומפרקים את הסטרס שהצטבר בכתפיים, והנה לנו אריה מספק עם כדור, מותניים תפועות לא זזות, וכל התנועה עוברת פנימה. ואם אתם רוצים באמת לחוש את הזרימה בתוך הגוף, שימו לב, העיניים נעולות על היד התחתונה עד שזאת נעלמת. העיניים קופצות, ואז יצרנו את אותו קשר עין-יד, אותו קשר עצב שריר, והמוח מתפנה, ואז הוא יכול לחוש באנרגיה שחולף בדרכנו. לסקפטים ביניכם אני מראה, כי היד שוקלת הרבה יותר מהעת הזה, נכון? ותראו את הגרביטציה, וואו, על העת. תראו לכם מה היה קורה עם כל משקל היד הזה. לא נופל לשם, אלא זורם במעגליות דרך הכתפיים, דרך הגב, החוצה. שימו לב לשובל האנרגטי, שכוח המשיכה מביא ממשקל היד אל הכתף, אל הגב, אל המותן. כן, אם אתם מביטים ביד הקדמית, אתם יכולים לחוש, כלומר, אתם מפעילים את מערכת החישה במוח. מערכת החישה במוח מתעוררת. אנחנו לא רק חושבים, אנחנו לא רק מרגישים כאב או עונג, אנחנו גם חשים את הזרמים האלה שחודרים לגוף עם כל יד שבאה, מסביב לראש ויורדת. כלי מספר ארבע, אבל לפניו נחבוק את השמיים, הוא תמיד טוב בין לבין. שם. אם מוסיפים לו חיוך, זה בכלל עובד. שם. הכלי הבא, אני חוזר לקשת ומיקוד, יושב על קשת יפה, זה זן ואומנות הפסקת חץ בקשת. אני מקבל את הקשת, כל במקרה הזה לאיזשהו פרח, יש שם הרדוף הנחלים, אני מכוון אליו, אני מותח חזק פאוור סוויץ', ברגע שקור החץ אני רואה איך הוא תוגע כל פגיעה, ואז כל פלא גוף עליון שלי מצטחרר. עוד אחד, מצאתי שם פרח, אני מכוון אליו, כל פגיעה, כלי מספר חמש, אתם יודעים כמה קשור ביטחון עצמי ושיווי משקל? אדם שצריך עכשיו במחלקת פיזיותרפיה את ההליכון, או מישהו שהולך עם מקל ומאבד את שיווי המשקל שלו, מאבד הרבה מאוד מהביטחון העצמי והדימוי העצמי, מסכימים איתי? אתם הרי פיזיותרפיסטים, אתם יודעים את זה. אז אנחנו רוצים לטפח את הביטחון העצמי ושיווי המשקל. לצורך כך יש לנו את ענפה לבנה פורסת כנף. בואו
לפעור זקנה, ואיפה פה שיווי המשקל, יש לי רגל ריקה קדימה, אני מניח את העקב ומזרים את משקל הגוף אל הרגל הזו, סוגר ופותח. כולנו שמענו על עיקרון הניגודים המשלימים, אין ויאן, וכאן יש לנו כמה מהם. יש לנו את הפתיחה של הגוף והסגירה, כלומר שבפתיחה אנחנו מרחיבים את כלוב הצלעות, ממלאים את הריאות, נותנים ספייס לעצב הווגוס ולסטרנום. ואז שחרור והרפייה, יופי, וממלאים את הרגל במשקל. למה הדבר דומה? אתם תעשו ואני אראה לכם פה את זה. איך מתנהגים המים? איפה המים שלי? למה הדבר דומה? ברגע שיש לנו רגל ריקה ממשקל, זה כמו שאנחנו לוקחים מהצד המלא ויוצקים לצד הריק. יצרנו ריק בצד הזה. אנחנו מזרימים את משקל הגוף הנה. מה קיבלנו? קיבלנו ריק ומלא, וברק והמלא, כשרגל מלאה בעצם היא האוחזת בגוף, היא האוחזת במשקל, היא משרישה, שרירי כף הרגל נאחזים, מקבלים אחיזת קרקע. אז יחד עם הפתוח והסגור, ריק ומלא. שני ערכים של אין ויאן. אחרי שעשינו את זה, אנחנו כבר תרגלנו את הרגל לעמוד על רגל אחת, את הרגליים, עוברים לשלב הבא שבו אנחנו קוטפים את הרגל מהרצפה ומורידים אותה לאט אל הקרקע. קוטפים אותה עם שאיפה ויורדים. קוטפים עם שאיפה מהירה. יורדים לאט. שאיפה. שאיפה. יורדים עם שעה, כן? לסלק את הפחמן וחמצני ולשאוף אוויר נקי. את מי אנחנו מאמנים עכשיו? מעבר לביטחון העצמי שלנו. אנחנו מתרגלים את הרגל שנשארת על הקרקע. היא עכשיו באחיזת קרקע, תרגישו את הבאונס, את הביטחון העצמי שיש לכם בה. עכשיו, בבית, אני אומר למטופלים שלי, למתאמנים שלי, שלפעמים לאנשים מאוד מבוגרים, קשה לעשות את העניין הזה, אז שימו כיסא לידכם, הניחו יד על המסעד של הכיסא, על הנגה, לא להישען עליו, רק להניח בשביל ביטחון עצמי, ולהרים ולעשות את זה. בינתיים הרגל מתאמנת אותו דבר, בין אם יש פה את הכיסא או אין פה את הכיסא, העבודה היא על הרגל שעל הקרקע. יד על הכיסא, או על שולחן, גם אם אני מדמה פה שולחן, זה מוסיף לי ביטחון עצמי, זה מוסיף לבלנס שלי, כך שאני יכול לשהות יותר זמן. שימו יד על השולחן, תרימו כאן, תרדו לאט יותר. יד על השולחן, יד במים מוחשת, לרדת לאט יותר. כן, עבדנו ככה על שיווי המשקל, השבחנו אותו, ותרגיל מספר 7, רגל לפנים, היא ריקה, זה בעצם, שמעתם על טאי צ'י, נכון? טאי צ'י בעצם הפכה להיות מאומנות לחימה סינית רכה לשיטת ריפוי בתנועה, והטאי צ'י, אחת מתנועות היסוד שלו, אולי התנועה, זה המעגל האנכי. וכולכם למדתם את המעגל האנכי הזה כשהייתם בערך בני 10 חודשים עד שנה, אני מאמר, רובכם, כל מי שהתחיל ללכת בגיל שנה למד את המעגל האנכי. שתן דוגמה, כולנו היינו הולכים על 4, גיל 8 חודשים, נכון? זחלנו, 9 חודשים, אולי עמדנו, אבל עוד לא לקחנו את הצעד הראשון, רצינו ליצור את כל נפל. מה קרה כשהסתכלו עלינו ההורים, ראו אותנו עושים את הצעד הראשון ולא נופלים. ואמרו, וואו, התחיל ללכת. הבנו את המעגל האנכי, את מעגל העברת המשקל לרגל הקדמית, כי זה המעגל שאיתו אנחנו צועדים בבית, ברחוב. זה בעצם מעגל שמעביר משקל, מעגל שמגלגל את משקל הגוף לרגל הקדמית. אנחנו מגלים את הרגל הזאת לקבל משקל, סופרים את הבקבוק, אנחנו בעצם
ודיברתי על זרימה של צ'י, גם אנחנו לא מאמינים במודה מרחבי, אבל אישי זה למעשה, יש כאן זה מה שהבונים, הוא בונים כאן את היציבות של הרגל עם המעגל הגדול, תכף נראה מה יקרה מגדול לקטן. כן, חלקכם עברתם שם לצל נפלא, למי שחר או פעם לא לעבור לצל, אבל להמשיך לעשות, לא להבין. כל העניין פה זה לחוש, אני מדבר על מערכת החישה שלכם, לא על האינטלקט. לאינטלקט למדתם היום המון, נכון? עכשיו אנחנו מפעילים מערכת חישה, החושו. תענו לראות אותך צופה, תענו. זה אומר שהדופמין מתפרץ לו ברמות, אבל לא לדבר, לצחוק כן, לדבר לא. תנתק את הקשר בין לצחוק לבין לדבר, נתק אותו. להחליף רגל, רגל ריקה, נכון? עכשיו אנחנו בעצם מעצימים אותה. תשאירו פה את הגוף ותרגישו את האחיזת קרקע שלה, את ההשרשה כמו עץ עם שורשים, לעומת עץ ללא שורשים. שבה הרוח ומשקיבה אותו. פה אנחנו מגלגלים עם שם. ואז באה הסוכריה, והגלגול לאחור. מה אני עושה בגלגול לאחור? אני יוצא את משקל הידיים לתוך הגוף, ומרגיש איך הם עוברים לרגל הקדמית. יוצא משקל הידיים דרך הגוף לרגל הקדמי. כלומר, אני מזרים, ואתם יכולים לחוש את זה אם אתם פותחים את מערכת החישה במוח. צריך פשוט לאפשר, צריך להיות רכים, רפוי זה ריפוי. אתם יודעים, התנועה הזאת היא תנועה שבסין לפעמים רואים קבוצה בדרך כלל של נשים, זה צ'יגונג לנשים, שהן עומדות ועושות כל השעה את התנועה הזאת בלבד. למה הן עושות תנועה אחת בלבד שעה שלמה? כי כאן הן נכנסות למדיטציה בתנועה, עליה נאמר, meditation in motion is medication in motion, זה ריפוי בתנועה, נכנסים למדיטציה בתנועה ומזרימים, משקל מעבירים, מה אנחנו עושים פיזיקלי? אנחנו מבחינה פיזית שוטפים את הגוף עם המון חמצן, חמצן ודם לתאים, אנחנו משחררים נוזלים, למערכת, כאילו בחומרים שלנו, בשלפוחית השתן, מסלקים רעלים, מנקסים רעלים מתוך הגוף, החוצה. נחליף רגל, בואו נעשה את זה, מעגל, רגל מתחלף, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת, שתיים. הכלי הבא, הכלי מספר 8, לאחוז 8 גדול בין הידיים, השמונה הזה תכונות מעולות, לכל מי שסובל מכאבי גב, אנחנו עושים תנועת ביטול מדהימה, בעזרת 8, שבו כל ילד וילדה בגן כבר יודעים לצייר את השמונה, אז ציירו לכם 8 גדול ויפה, 25, 15, אוקיי, 8 גדול ויפה, שאיפה בעלייה, נשיפה בירידה. סיפו צ'ה, צ'ה, טופי, צ'ה. מי שמוסיף צ'ה מקבל הרבה יותר מהאימון. צ'ה, צ'ה, צ'ה. או בלי צ'ה. שימו לב לעמוד השדרה שלכם, אני יכול להתפתח. הצ'ה הופך לאה. בואו נחליף את הכתבים, יד שנייה למעלה, זאת אל המותן, וגלישה. שמונה גדול ויפה. מה יקרה לשמונה הזה עכשיו? הוא יצטמצם, יותר קטן. בואו נקלף אותו פנימה, כמו שמקלפים את הבצל, קליפה, קליפה. מה יקרה? שימו יד לעצמכם על השרירים הבנציליים פה, ותרגיש, תחושו. מדברים על מערכת החישה כאלה. מה קורה פה? ברגע שהשרירים הבנציליים נפתחים,
ואנחנו שואפים, הריאות מתמלאות ומתרוקנות. עכשיו, ניקח את השמונה הזה ונשכיב אותו, תרגיל מספר 9, שתי ידיים בתוך שמונה הוריזונטלי, פה אנחנו כבר עוברים למדיטציה בתנועה. יש כאן צל. היה חדר קריר מספיק גדול לכולנו, הם נשארים בו, אבל זה מה שהטבע זימן לנו היום, נזרום איתו. שימו לב לסריבה של משקל הגוף מרגל אל רגל. כאן אנחנו מציירים עם עצם הזנב שמונה על הקרקע. תחושו את השמונה שהעמוד השדרה מצייר מעל הקרקע. כשאתם מתרכזים בשמונה הפנימי, לא השמונה החיצוני, אתם רחוקים מאוד מסטרס, מרחק, מזרח ממערב. אתם בעצם עסוקים בפסיכופיזיות של זרימת הצ'י. הסייקי, כל האינטלקט שלכם מופנה פנימה, לא החוצה, לא לסטרס, לא לדאגות, לא לחששות, לא לקורטיזול, כן לדופמין, כן לסרוטונין. כן? אז פה יש לנו מדיטציה בתנועה, אולי מפאת החום לא נספיק את כל ה-22, אבל נספיק חלק מהם, נעבור לתרגיל מספר 10. תרגיל מספר 10 מדמה את מחזור המים בטבע, לא פחות ולא יותר. זוהי מדיטציה בתנועה, תקשיבו טוב, תרגלו בבית. כפות רגליים ברוחב הכתפיים. טוב, זה ברח פנימה, אז נרים אותו קצת. וואן, וואן, וואן. שומעים? יופי. אז מחזור המים בטבע, מה קורה בו? כשגלים זורמים בים, מגיעה השמש, הנה תחושו אותה, חום השמש, עדים עולים מן הים. עדים עולים מן הים נגד כוח המשיכה, זה כבר פלא. ענן כבד, מה קורה לו? כוח המשיכה, הגרביטציה לוקחת, אל הנחלים, הנערות חזרה אל הים. אז עדים עולים מן הים, ענן כבד, גשם, שלג. יש לנו שני מעגלים, ואותם שני מעגלים מכניסים אותנו למדיטציה בתנועה, כאשר אנחנו מביטים ביד העולה. בואו נניע את האגן קצת יותר מהר, נראה מה יקרה, יהיה רוח, שבשבת. היום אנחנו עושים את זה, קצת שבשבת. יצרו שתי שבשבות עם הידיים, אחרי שהשבשבת תניע את האוויר סביבנו, תהיה תחלופת אוויר, תחושו בזרועות את המשב רוח שאתם מייצרים, תחושו את משבי הרוח, ואז להעד ולעבור למדיטציה ותנועה. מדיטיישן עם מושן. עשית את הקציר עוד שתי דקות. מדיטיישן עם מושן, מדיקיישן עם מושן. תודה לכל מי שנשאר ושרד את חום השמש. שמונה גדול ויפן, עצם הזנב. עוד שני תרגילים לסיום, נעשה 12, תום 22. תרגיל אחד לפני סיום, אנחנו נותנים לידיים לצוף אל פני המים בכוח האדמה, תצופו את הקרקע, כמו שאתם קמים מכיסא, ולידיים לעלות ואז לבוץ אפילו לשפוע. יש לנו אגם בין הידיים, ממב צלולים ומשקף את הבריאה במלואה, ואז נופל משהו למרכז, משהו בלוט למרכז האגם, וגלי אדווה סוחפים שאיפה עמוקה. למלא את הריאות, לפתוח את כרוב הצלעות, לתת מקום לסטרנום, לעצב הווגוס, ואז הרפאיה. שאיפה, נשיפה, גלי אדווה סוחפים, שאיפה עמוקה. אה.
פעם אחרונה. שרשיקה, פתיחה, שאיפה עמוקה. הרפיה. לסיום, לפני שעושים את הטיזל, אנחנו בתרגילים האלה עובדים לא רק עם הפסיכו והפיזי, לא עם הצד המנטלי, האינטלקטואלי שלנו או הפיזיולוגי, אנחנו מפעילים גם את שריר הנפש. וכדי להעיר את שריר הנפש ולתת לו את הבמה, אין טוב יותר מאשר לזכור את הגוף ולהיפתח בהכרת תודה. לזכור את הגוף ולהיפתח באהבת חסד. מה שעושה אותנו כאלה אנושיים. לראות את הגוף, לקבץ הכל, לקיבוץ, לקבץ את התפוסים, ולהרפות ולצעוף עמוק עם חמלה. אנשים שבמקצועות הטיפול לא יכולים להיות כאן בלי שהם יהיו אור של חמלה. אור של חמלה. אני צריך לספר לכם, אתם יכולים לספר לי מהיומיום שלכם. אנחנו מאירים את שריר החמלה בנפש, ואיתו אנחנו בנמסטה, שלום עושה בעברית, תודה, תודה, תודה. תודה.